מה נשמע לכם בסדר? אחד, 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 A1, A1, סוציאל, מעולה, מעולה. גם A2, גם A4 אפילו, הדף A4. טוב, בעזר השם יתברך, מוריי ורבותיי, כל אחד ואחד זה מצוין, זה הגובה מצוין. כל אחד ואחד לפי כבודו ומלאתו נמצאים עכשיו. חודש אלול, חודש החיים והסליחות, חודש אשר בריאות בהיפקדו להזכירם, לחיים וכולי. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, נכנסנו עכשיו למצב שנקרא מצב מלך. כל אחד ואחד צריך עכשיו להרים את האנרגיות שלו באוויר. זאת אומרת, זה לא חודש שאפשר להיכנס לאט לאט, כמו בזמן חורף שנכנסים בישיבות, לאט לאט. פה זה חודש, צריכים לטבול מיד. פרצקל אברמסקי היה קודש קודשים, אחד מגדול העולם. הוא אמר, אתם יודעים, בדרך כלל הדת שנופל, נופל מיד דת ש... רק שלא יכינו לי משהו חלבי, אני בסרי הייתי באיזה ברית ו... נפלתי בפרגית. אז בקיצור, כן, לא תכננתי לאכול בשר, אבל ככה יצא. טוב, בקיצור, מה שלא יהיה, מה שלא יהיה, אז למעשה, אומר פרצקל אברמסקי, בדרך כלל, בין הזמנים, יוצא מיד סבוך לאלול. ואתם יודעים, אף על פי שאין בזה משהו על פי התורה, אבל אתם יודעים, השמיים יוצא כל דבר שהוא טוב כדי ביי. זאת אומרת, יש סדר למקרא, תמיד אפשר ללמוד מסדר המאורעות, למה זה כמו זה, וחזל תמיד, למה נצמחה פרשת סוטה לפרשת זה, ולמה נצמחה פרשת הר סיני, שבידה להר סיני, תמיד חזל שואלים, גם כאן, מה נצמח בין הזמנים לאלול, אלול, זה זמן, להגיע מתוך הצימרים, להגיע מתוך זה, אתם יודעים, אני אסתובב, כל הבן הזמנים אני אסתובב בתוך צימרים, מקומות של אנשים, קמפים של ישיבות, כן, אני, בין הזמנים, אני, זה לא בין הזמנים. אני אחרי סוכות בזה שמקווה שנמצא את יומיים של מנוחה, אבל ברעיון אין לי מנוחה, אבל באב אני מגיע לקמפים של ישיבות, קמפים, זה העבודה הכי קשה שיש, זה שעות לא שעות, פעם בצהריים, פעם בבוקר, בחברה היפים, אתה צריך להרים אותם למעלה, לא פשוט בכלל, עבודה, זה יפה, הגעתי לכל מיני קמפים, אתה רואה חבר'ה שם יושבים, חבר'ה יוצאים מהבריכה, יוצאים מהזה, ועכשיו שיחה, שעה וחצי, שעתיים, ועד אחרי זה יש מגריב, שם את המקבט והחליפה על הברמודה של האדידס, יאללה, כבור אחור מחבר אבון, ולא ישרית, ככה, עושים את זה יפה. טוב, אווירה כזאת שבין הזמנים, זו אווירה מיוחדת, כי סיפרתי לכם על ארבעה חומות האזרחי, אחד מגדולי ראשי ישיבות. הוא פעם אחת ראה איזה בחורצ'יק אחד שהסתובב בפנימיה, הסתובב בפנימיה עם ברמודה, כן, הם חזרו מבריכה, זה היה זמן קיץ, חזרו בריכה, והוא הסתובב ברמודה בישיבה. אמר לה, ברמוד לכם מה זה? אמר לה, הרב, אתה יודע, אני עדיין באווירה של הבריכה. אמר לו, טוב שלא באת לי באווירה של מקווה, אחי, כן, זה בעיה סבבה, כן, המדע שנשארת באווירה של בריכה, ולא במצב לגמרי של המקווה, ככה אמר לו, בקיצור. מה אומר, מה אומר, קושיה? היי קושיה, זה מצוין. אז נגיד צורה בייסה, ככה העניין, אז מה שלא יהיה, יש אווירה כזו שבין הזמנים, פתאום, מתוך הבין הזמנים, מתוך השמחה, הבריכות, העניינים, פתאום אתה נוחת כזאת נחיתה לאלול, שתבח שבולעד, אתה אומר, ריבונו של עולם, מה עובר עלינו? מה קורה כאן? מה, איזה נחיתה? כזה קריסה, ישר לאלול נכנסים, ופתאום אתה יודע לדין, והמשגיחים מתחילים בשיחות שלהם, וככה כל אחד נכנס. והלב היהודי, הלב היהודי רוצה הרי, כן, אנחנו הרי כולנו מאמינים בני מאמינים, כולנו רוצים בסייעת נשמע להתקדש ולהתאר וללמוד וללמד, אבל אתה יודע, זה קשה לעבור מתוך הבן הזמן, עם מה העניין? אמר פרצקל אברמסקי שבזה רמז גדול, הוא אומר שבאים לדעת שכן, שמגיעים, אני לקחתי את הילדים, בתמוז, ממש ככה בהתחלה של דברוז, לקחתי אותם לאיזה צימר קטן, לילה אחד ישבנו, הוא במקום עם בריכה, משהו ענק, יפה, 3,000 שקל לילה אחד. כן, משהו עם בריכה, ענק, שיהיה שקט לבד, בעבודת מהעולם, עשיתי לנתק טלפונים, ככה, לילה ישלם. אנחנו באנו, ההורים בודקים, רואים את הדירה, את המגורים, יש הרבה ילדים שיומרים, לראות שהכל בסדר, לקחתי גם את חמתי ואת גיסי, שיהיה כמו שצריך, שיהיה מצב. טוב, בקיצור, אני מגיע למעלת הלך, קודם כל נכנס לבית, לראות שהבית בסדר, הבית מסודר, ראוי למגורים וכולי, באמת, דירה גדולה, יפה. אנחנו יוצאים, הילדים בבריכה, כן, אנחנו רק יוצאים להתרגל, הילד בבריכה, למה, מה אכפת לילד, עכשיו הבית, לא בית, ילדים צעירים קופצים לבריכה, זה נקרא פרצקי לוינשטיין אומר, פרצקי לברמסקי, הוא אומר, זה דאצ'ה, מה זה בדאצ'ה? דאצ'ה זה נופש, כי דאצ'ה ביידיש זה נופש, כן? כשיוצאים לדאצ'ה, יוצאים לנופש, אז מה אכפת לנו עכשיו מהדירה, מה אכפת לנו מהמיטה? המיטה יש בבית, כרית יש בבית, ספה יש בבית, שולחן ואוכל יש בבית, אכפת לנו מהבריכה, הנה נכנסים לדאצ'ה, אז זה לא היה בריכה, אז זה היה מעיינות, כן? אז שגדולי ישראל יוצאים לבין הזמנים, זה למעיינות של נופש, הכוונה כל מיני מעיינות, מרחצאות וכולי. פעם שאלו איזה רב גדול אחד, למה הוא לא יוצא למחצאות? למה כבודו לא יוצא? כולם יוצאים לבין הזמנים, ואתה לא יוצא? אז הוא אמר להם, בען הרחיץ, אני רוחץ בהשם יתברך. בען הרחיץ, כן, ככה אני יוצא, בען הרחיץ, אני מסודר, אני רוחץ בהשם יתברך. טוב, בקיצור, מוריי ורבותיי, מה שלא יהיה. אז הוא אמר, פרצקל אברמסקי, זה אלול. כמו שבנופש אנשים ישר רצים לבריכה, לא מעניין אותו לסדר את העניינים, לשים את הדיג במקום, לסדר את הבגדים, לסדר את העניינים, את המאכלים, במקרר. קודם כל לקפוץ לבריכה, לדאצ'ה, ישר לדאצ'ה. אומר גם באלול, באלול אין זמן, סדר דברים ולהכין דברים. אומר, בחור ישיבה מגיע לאלול, עזוב אותך מהארון, עזוב אותך מהפנימיה, אחר כך תסתדר. קודם כל כנס לבית מדרש, ישר דאצ'ה, דאצ'ה רוחני. כן, יש פה חבר'ה עכשיו עוד בניסו לאומן, כן, בראש שנה. עושים לאומן, כן?
אז אתם יודעים, באומן יש את הנקודה שקודם כל עושים את התיק ותיקון הכללי. אחרי זה נסתדר בעניינים. קודם כל תיקון הכללי אצל רבנו. אה, מסכים, אתה מסכים איתי, יפה, אתה מאשר לי, כן. אז כן, אבל אני יודע, כי אני מכיר את הספרים של רבי נחמן, כן, אני תחנתי את זה בגיל 18, הייתי אחרי הכל, אחי. אז רואי, כי זה נמשיך הלאה. מה שלא יהיה, רבותיי, קודם כל עושים את התיק, אבל לא מניחים את התיק. באיזה מקום יש שם, היום שמו כבר מתחם של תיקים, נכון? יש שם מתחם, אתה שם את התיק, זה תיק לתיקון הכללי. שם את התיק, אתה יודע איפה הוא נמצא, שאף אחד לא ייקח, נכנס לתיקון הכללי וחוזר. ראיתי את זה, למה? ידעת שרוצים להיכנס ישר לעניינים. אין זמן לחכות עד שנגיע לבית ונראה, תשמע, אני נמצא כאן באור העליון, רבי נחמן ברסלב, נחל נובע מכל חוכמה, שמחה ואמונה, רצים לך החבר'ה באורות והשמעות, קופצים, באים. טוב, בקיצור, מוריי ורבותיי, ככה צריכים להיכנס לאלול. אלול צריכים לקפוץ לאלול. צריכים להגיע בקפיצה עצומה לאלול. למה? כי אלול זה גור, יום, ימים. איך אומר החידושי הרי מגור? המשנה אומרת באבות, כל יום ויום בת קול יוצאת מהחורף, מפוצצת ואומרת, אוי להם לבריות מלבונה של תורה, שכל מי שאינו עוסק בתורה נקזור, ושנאמר נזם זהב חזיר, אישה יפה ושרה טעם. אומר האבננס, אומר החידושי הרי, כל יום ויום בת קול יוצאת מהחורף, מפוצצת ואומרת, אוי להם לבריות מלבונה של תורה. אז הבעל שם טוב שואל, לא שומעים את הבת קול, היא מפוצצת ואומרת וצועקת, אף אחד לא שומע. אומר הבעל שם טוב שומעים, יהודי עכשיו מתפלל, פתאום משהו אומר לו בלב, יאללה, יאללה, שחק אותנו. תפלל נורמלי, יאללה, מספיק עם מה אתה חולם, קודם על חולם, יאללה, תפלל נורמלי. כן, יהודי עכשיו יש לו איזה חסד לעשות, והיה משהו בלב צורך, תעשה מסכן היהודי הזה, תעזור לו. כן, בבית, האישה רוצה עזרה, תעזור לאשתך וכולי. זה אומר הבעל שם טוב, זה נקרא בת קול. שיהודי יש לו יורי תשובה, ורוצה לעזור בתשובה, רוצה לעשות מעשים טובים, אומר הבעל שם טוב, זה הבת קול, זה הבת קול שפוצצת, איפה היא נמצאת? אומר הבעל שם טוב, נמצאת אותה בת קול. ואיפה הוא כותב שם? בדפיקה דליבה. היא נמצאת בדופק של הלב. בדופק של הלב שם נמצאת הבת קול, היא נמצאת ועוזרת ומסייעת. עד כאן הבת קול. אומר החידושי הרי מגור, באלול לא רק הבת קול יוצאת, היום של אלול יוצא ומדבר. א' באלול, חבר'ה, עזור בתשובה, היום מדבר. אומר, באלול לא הבת קול מדברת, הימים מדברים, כן, חבר'ה, היום א' באלול. חבר'ה, היום ב' באלול. חבר'ה, היום ג' באלול. ככה הבת קול יוצאת ועושה חיילים, עושה נפשות. רבותיי יקרים, ולכן הימים האלה ימים קדושים וטהורים, ימים שאנחנו נמצאים כמה דרגות וכמה טפחים על הקרקע, ועכשיו אנחנו צריכים להבין באמת ולדעת מה אפשר לעשות באמת, מהי העבודה ולמה. כולם צועקים, אלול, אלול, עכשיו תגיעו עכשיו להרבה הרצאות, כן? פרד אתם שיש לכם הרבה שיעורים פה, כל יום ברב אחר, כל יום, כל שבוע, פעמי משבוע, שבוע בשבוע, באים רבנים אחרים, ומה על מה הרב דבר? על אלול. ויוצא מצב שכל השיחה היא על אלול. ואז אתה שואל את הרב, מה הבעל חוזר הביתה, אשתו שואל אותו, מה הרב דיבר? על אלול. נו, ומה הוא אמר? אלול. ומה יצא? אלול. תנו לי א', א', תנו לי למד, למד, תנו לי ו', ו', ומה יצא? אלול, כן. צריכים לדעת מה זה אלול. נושא למד לכם, בסייעתא דשמיא רבותיי, מה זה אלול, וכמובן שאני אקדים את האמרה של הבת של רבי נחמן מברסלב, שאמרה, הייתה לו בת, רבי נחמן הייתה לו בת, שהייתה צדיקה גדולה. מה זה צדיקה? אה? מה זה? שרה, הבת של שרה. הייתה לו עוד בת, לא? שרה ועדל. עדל, עכשיו עדל, זה עדל, השנייה. עדל הייתה צדיקה גדולה, שתי מאות צדיקות, עדל הייתה צדיקה גדולה, והיא דרך אגב הייתה הולכת בבוץ, רבי נחמן ברסלב מאוד נקי, מאוד מסודר, מאוד מסודר. נקי, מסודר, משהו מסודר, מסודר, ממש, הפירות היו מסודרות וכולי. ורבי נתן אמר שרבי נחמן היה כל כך מסודר שגם הילדים שלו מסודרים, והבת שלו עדל הייתה הולכת ביחד עם הבנות והחברות שלה שם באוקראינה, באירופה, היא הייתה הולכת בבוץ, יודעים, אוקראינה, רוסים, בלגן, הייתה הולכת בבוץ, והיא לא הייתה מתלכלכת. השמלה שלה, עכשיו הבגדים, זה לא היה הבגדים כמו של ימינו, כן? אצלנו בימינו לובשים בגדים, בטח שהשמלה לא תתלכלך, השמלה נמצאת שמשמו בצי על הברך, או מעל. שם זה היה בגדים של הצדיקות של פעם, לא היה את החרטות של היום, לא היה את האופנה המודרנית החרדית, כן, פאות, ענייני, לא היה. פעם כולם מלבשות שאלים, ארונות, שטיחים, שולחן, כיסאות, שטיח, תנוגה, שכונת כביסה, מכונת תפירה. היא הייתה הולכת עם קרטון, כותבת שביר, כי היא בחורה עדינה ושבירה. ככה הייתה כותבת לה, היה איתה בחורה טובה. רבותיי, כל הבנות צנועות, כולם מתלכלכות כי הבגדים מגיעים עד הבוץ, וגם הנעליים מתלכלכות. הבת של רבי נחמן ברסלב, אפילו הסוליה של הנעליים התחתית, מעט בוץ, ולמעלה לא רואים בוץ. אז רבי נתן שאל אותה, תגידו לי, איך זה יכול להיות? כל החברות משחקות כאן, בבוץ, זה אוקראינה, זה לא עכשיו, עכשיו בן זכאי, זה אוקראינה. אמרה לו, אבא לימד אותנו שגם שמשחקים בבוץ, גם שהולכים בבוץ, לא מתלכלכים. אמר, וואו, זה גם מה שאבא שלך לימד אותנו, שגם שחיים בעולם הזה שמלא בוץ, לא מתלכלכים. זה גם, זה הלימוד של רבי נחמן ברסלב לכל החיים, שכמה שאדם נמצא בעולם הזה, זה עולם של בוץ, האדם מחזיק מעמד ושם כוח ושם ראש ושם לב, לא ליפול ולא להתאמה בבוץ של זה העולם. רבותיי, אז הבת של רבי נחמן אמרה משפט חכם, חכם, חכם ורציני ביותר. אומרת הבת של רבי נחמן ברסלב, ככה, באלול כולם רותחים.
אבל אף אחד לא מכין כוס קפה. רותח, המים רותחים, מבעבעים, אתה עושה קפה, עושה נס קפה, עושה משהו קטן, עושה משהו טוב, עושה צ'אי, ג'ונה, עושה צ'אי, אין צ'אי ואין כלום, למה? כולם דורים, אלול, אלול, מה יצא? אלול, מה אלול, מה אלול, אוגוסט, מה אלול, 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 מה אלול? אתה כל הזמן בוער, תכין משהו, תעשה. זאת אומרת, יוצאים ביום הכיפורים, ואנשים אפילו לא יודעים מה זה תשובה. זאת אומרת, מדברים על אלול, מדברים על דברים, ואלול זה מעלה גבוהה וכו', אמת. אבל מה אני עושה? מה אני עושה? להכין משהו, רבותיי. לכן אני רוצה בסייעת נשמע איתכם ביחד להבין, ביחד נבין בסייעת נשמע באמת מה זה חודש אלול ואיך באמת אפשר לפעול בו, ומה באמת דרכי הפעולה באלול, כי מצד אחד פחד. מצד אחד פחד פרדים, השם ישמור ויציל, רחמנא ליצלן. אנחנו יודעים שאלול, כותב הרמב״ם, הרמב״ם כותב על יום הדין, שאדם צריך לרעוד מיום הדין. מה זה רעדה? לראות, זה לראות, ככה זה רמב״ם, מאידך גיסא. כתוב ששמחת בחגיך, יום ראש השנה זה יום שמח, ואוכלים השמנים ומטעמים, חדוות השם מאוסרים, ואכילו מנות נכון לו, זאת אומרת, עם ישראל שם עשו שמח ובלגן, רגע שנייה, אז היום הזה הוא בעייתי, היום הזה לא בעייתי. צריכים לדעת, רבותיי, מה הכוח של אלול, ובסייעתא דשמיא אנחנו נסביר את זה אחת לאחת, אבל זוהי ההקדמה שלי. מה זה אלול? מה זה אלול? מה עושים באלול? איך אני מתחמם באלול? איך אני באמת זוכר לעשות תשובה? מה זה בכלל לעשות תשובה? אז יכול תשובה, מי שרוצה יראה ברמב״ם, רבנו יונה, אפשר לראות את השלבים של התשובה. אבל אני רק רוצה להגיד לכם מה שכותב רב צדוק הכהן מלובלין ומרן אחידה, שאם אדם זוכה להגיע לתשובה מאהבה, אתם יודעים, הרי אם אדם עשה עבר על מצוות עשה, כתוב ברמב״ם שלא זז משם עד שבוחלים לו. אם עבר על לא תעשה, כתוב שיום הכיפורים מכפר. אם עבר עם כרית, זה גם איסורים. ואם עבר על דבר יותר גדול, יום המיטה מכפר. חילול השם, יום המיטה מכפר. ארבע חילוקי כפרה. אומר מרן אחידה, כל זה תשובה מהירה. אבל אם אדם עשה תשובה מאהבה, לא צריך לא את כיפור, ולא צריך איסורים, ולא יום המיטה. תשובה מאהבה מכפרת גם על יום, יום, גם על יום המיטה, זאת אומרת, גם על חילול השם. עד כדי כך, ככה מביא מרן אחידה. זה פלאי פלאים. אומר מרן אחידה שתשובה מאהבה מכפרת, עד כדי כך גם על חילול השם. זה כוח, רבותיי, אדיר ורב ועצור. אתם יודעים איזה סברה הזאת? יש רק כיסא אחר, אני נשוקע בכיסא הזה בכלל. התשובה מהווה, היא מכפרת, האדם עושה תשובה מהווה, זה מכפר גם על מה? גם על חילול השם. גם על בן אדם שנכנס למצב חס וחלילה של חילול השם, תשובה מהווה מכפרת. רבותיי, זו תשובה גבוהה, אבל אנחנו רוצים להגיע אליה. רוצים להגיע אליה, גם בדרגות, יש בכלל, יש פוסקים שאומרים, אבן הנזר מביא את זה, אבן הנזר שער המלך, גם בנגיעה קטנה הוא כותב את זה, שלא רק תשובה שלמה מועילה, אלא גם תשובה קצת, זאת אומרת חרטה, שאדם מביע שברון לב, האדם שבן נשבר את זה, גם עושה בשמיים. עוד דבר, רבותיי, אנחנו מכירים את הילדים שבן אדם לחברו, בן אדם למקום, כולם פוחדים מזה, שעבירות שבן אדם לחברו, יום הכיפורים לא מכפר הגמרא ביום הביבב, ועבירות שבן אדם למקום מכפר, יש ראשונים שטוענים, יש הרבה אנשים מביאים בשם הריף, שהריף אומר שאם אדם לא כיפר על בן אדם לחברו, אז גם לא נתכפר לו בן אדם למקום, ובזה כולם פוחדים, יא אבויה, יא רני, רגע, שנייה, שנייה, רגע, שנייה, מה, לא הסתדרתי עם אשתי רגע, לא הסתדרתי עם השכן, לא הסתדרתי עם החבר, מה, עכשיו כל העבירות שעשיתי בן אדם למקום עם התשובה והתעניות והעניינים והסליחות לא עזר? אז אני רוצה להגיד לכם שהריף הזה זה לא אחד הריף הראשונים, כן, דרך אגב, זה לא, זה רבי ישעיהו פינטו, על העין יעקב, כן, זה לא, כולם חושבים שזה ריף, אחד הראשונים, ואז נלחצים, גם רבי פינטו היה קודש קודשים, אבל צריכים לדעת שרוב כחול האחרונים חולקים עליו, רואים מחילה מכבודו, שרי למרם, יש את האנשים בתשובה, מה פתאום, לא, הגמרא אומרת, בן אדם לחברו לא מכפר, בן אדם למקום מכפר, אתה קשה להגיד שבן אדם לחברו לא מכפר גם על בן אדם למקום, זו סברה חזקה, לכן קודם כל צריכים להירגע, בן אדם לחברו תסדר את זה, לא סידרת, לא יתכפר, אבל בן אדם לחברו יתחבר, מה אני רוצה לומר לכם, שכל מה שעושים בתשובה, זה טוב, עושה תשובה, מה שלא תעשה, זה מצוין, רבותיי, סגרנו את הנקודה, קודם כל אנחנו נכנסים פה באהבה, בהירה, אבל מצד שני, יש אהבה והירה, מצד אחד אהבה, מצד שני הירה, איך זה עובד, איך זה עובד, זו בעיה ראשונה. בעיה שנייה, אבל הבעיה של אהבה ואירה, זה ששיחה בפני עצמה, אני לא רוצה עכשיו להאריך בזה, אני רוצה להגיע לנקודה שלי היום, מה זה אלול לעשות? מה זה נקרא אלול? מה עושים באלול? סליחות? זה יפה? מה? אם אני רוצה לעשות סליחות במשך השנה, זה לא טוב? זה גם טוב. הרב יעקב עדס, שיהיה בריא השם ישמור אותו, צדיק, יסוד עולם, הוא עושה סליחות גם כל השנה כולה. אני פעם באתי בחנוכה, אני רואה אותו יוצא בשלוש בלילה גודל, ביי, סליחות, סליחות, סליחות. מדרגה, באתי לצוות עצמי, מה סליחות? רגע, חנוכה, בויה, חנוכה. אמר לי, הגבאי של עופר, רבי עופר, אמר לי, לא, הרב עושה סליחות. אמרתי, אם וידוי אומר פדים יפים, אם וידוי יפים, בלי וידוי, כן, זה תלוי בימים, כל יום עושה סליחות. הוא מזכיר אנשים, עשרה אנשים שעשו את הסליחות, ומשלב להם כסף. הוא בוכה על הרצפה, צורח, והם יושבים, פסרו גרעינים, רק קונים לו אמן, ובדיל ויעבור, ועננן, וזה, ככה, הצדיק הזה, צדיק יסוד עולם, זה הרב עדס. אני רוצה לעשות סליחות כל השנה כולה, יש בעיה, מה פתאום תעשה, בכיף, נכון, זה פותח את הלב, נכון, זה מכניס ככה, זה יפה, זה טוב.
לחשוב. אבל אתם יודעים, אנשים מתרגלים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן, אמן. תודה רבה, רבי יוקר קודס, זכיתי להסביר את הסליחות הרבה פעמים שהכל בקבר אחר שם. חזק וברוך. חידוש גדול. אם לא היית אומר את זה, היה קשה להמשיך את השיעור. אז ככה, כן, חייב להגיד את זה עכשיו גם, כן, זה חשוב מאוד. יפה מאוד, טוב, אשר שלך להראות הנצרכות. בקיצור, נמשיך הלאה. אז מה שלו, סליחות כל השנה כולה, נכון? פותח את הלב. אתם יודעים, לפעמים ההרגל, ההרגל, אתם יודעים, סליחות, אני הזמין אותי פעם לדבר בצהל, לא יודעת פעם, כמה פעמים, כן, אבל אחת הפעם הראשונה שהייתי, אז אתם יודעים, בצבא הזה הכל הולך בראשי תיבות. החסבטים ביקשו מהמשק דעת, כן, להביא רשש. רשש זה רב שימסור שיעור, זה אני כאילו, זה הרשש, אני הרשש כאילו, כן, הרב שימסור שיעור. טוב, אז הוא אמר להם שאין להם תקציב, אין תקציב בדעת, נגמר לו תקציב של הדעת, אמרו טוב, תביא אותו בתקציב של האומנות. אמרו לי הרב, תעשה קצת כמה עניינים, כמה זה, כמה קפיצות, כמה צעקות, וישב שזה אומנות. אמרתי, אין בעיה, אין בעיה, תביא, זה יהיה בסדר, תביא, אני אעשה לו אומנות, יהיה שהוא עוד אלפרד, יהיה בסדר. אמרתי לו, יש צעירים, יש חבר צעירים, אמר לי הרב, יש צעירים. כשאני שומע צעירים, אני נכנס להורות, אם זה צעירים, אני אפרק אותם, נכנס להורות. אמרתי, תביא לי חבר צעירים. טוב, בקיצור, נכנסתי לשם, ובסוף המשק דעת אישר את הרשש, את הרב, וגם הוא הביא את הממ"מ. ממ"מ זה מחלק ממתקים, אחד שהביא ממתקים וזה, כן, הביא שם ממ"מ, הביא מחלק ממתקים, היה שם תפוצ'יפסים, מנהלים, אוכלים, פופקורן, בלגן. טוב, רבותיי, אני נכנס לשם, תשמעו מה זה אורות, נכנס לשם, והתחלתי, ברוך השם הוא היה רדום, חצי רגע כבר שבאתי, הוא כבר היה מפקד מסכן כאן בארבע וזה, הקשב, שק, הקשב, שק, רק השלו, נרדם, אמרתי ברוך השם, שנקה שתנן, שנקה שתנן, נרדם, ככה זה ככה, מלח מים, מלח מים! התחלתי לדבר איתם, רבותיי, טק, טק, שאלתי את הבן אדם, שמע, לדבר פתוח, אמרתי, שמע, רב, יש פה עזרת נשים, יש פה 200 חיילות, איזה 150 חיילים ו-200 חיילות! אמרתי, שמע, זה חבר'ה, זה, הוא אמר לי, הרב, לא מוקלט, לא כלום, דבר הרב, תקוף הרב, שחרר הכל. כי בדרך כשאני מגיע לצבא, תפס לי אבל אדם. הרב גלזר, קח את הכדור שלך, קח את הריטלין, תרגיע. למה פה כל מילה עושים לנו בלגן? למה כל מילה, אתה מדבר איזה מילה, תיזהר, להזכיר איזה מילה בטעות נגד הזה או משהו, תיזהר, הכל לא על הדקות. עכשיו אני מרגיש כמו אייפון מסונן. כשאני מגיע לצבא לדבר, אני מרגיש כמו מכשיר מוגן, אתה יודע, כן, כן. מדי פעם בורח לי מהוואטסאפ, כן, אבל ברעיון הכללי, זה פחד לדבר. אתה תיזהר להזכיר מילה, תיזהר פה, זה לא המדינה, לא על הזה, לא החוק הזה. כי תיזהר תוך כדי דרשה, לפעמים בן אדם אומר, בפרט בן אדם שמדבר ברצף, אז לפעמים מתוך הרצף זה יכול להגיע לך, זה בעייתי. כן, זה לא בן אדם שעוצר, הגמרא מספרת בדף, בבא, כמה, דף, יוד, בית, עמוד, בית. די, אני יכול לסיים מסכת בזמן הזה, אבא, כן? דבר חבור, כן, כל אחד, אבל שהוא אוהב, יש כאלה אוהבים את זה. כל אחד איזשהו רגיל. בקיצור, מוריי ורבותיי, תשמעו טוב טוב מה שקרה פה. מה קרה בסוף? נכנסתי לשם, השיעור התחיל ב-10, סיימתי את השיעור, רבותיי, רבע לאחד, הייתה כזאת זרימה עם החבר'ה הצעירים, רבע לאחד. בא לי זה שהזמין אותי, אומר לי, רבנו, יש מצב לסליחות, אתה עושה איתנו, רב? חודש א', זה לא כלול במעטפה. ב', לא קיבלת אישור מאשתי, שזה בעצם א'. זה מי שמכיר את המערכת יודע שזל בזח, כאילו זה תולי בזה, כן? שתי גימטריה מעטפה, כידוע, כן? בקיצור, ג' מה דעתך על א' וב' ד' אחרי שסודר א' ב' ג' יש מצב. מה לי הרב? תן לנו משהו לשם שמיים. חיזק אותי, אמרתי עליה. אני איתך, חיזקת אותי. צחקתי דוקן מראש. רבותיי, אני עליתי חזן. עולה בעל תפילה. אני רגיל, אתה יודע, כמו בבני ברק רגיל. אני עושה שיחות ומשתדל באש. ואתה יודע, שיהיה נעים, אתה לא יכול לצעוק כל הזמן, אתה יודע, שיהיה נעים, אז אני מתחיל, אנחנו ברכם את הבא עולם, הללויה, בדין, התגדל והתגדש, ופתאום אני שומע את הצעקים, אמן! הרגשתי נפל שם איזה רימון, עכשיו זה צבא, אמרתי, אולי תרגיל צבאי, אולי אני על הגבול, עבודה איזה שעגות, הגעתי לאמן שמר הבא רבותיי, התקרה נפלה כמעט, איזה צעקות, טוב, סיימתי את זה, יאללה, מתחילים את הראשון, רחמנא ליצלן קיים את הבא, ורחימה, תושבת גם, בדיל ויעבור, בדיל ויעבור, עבור לבדיל, עבור 30 שניות, היית בעננן, וואו, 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 איזה אש, מה זה חיילים, אש, אש! עבודה, בא לי אחרי, אני אומר לי, רבנו צעק, רבנו יותר צעקות, החבר פה באש. אמרתי, תשמע, מה לקחתם, אחי? מה עשו לכם פה באימונים? מה עשה זה? תשמע, אני אחרי כל ההרצאות, אני אקבל, צעק, תנו לי ברן, נותן. אני צועק, אם יותר, צועק. טוב, רבותיי, נקראתי שם, הגעתי, יש את הפיוט אצל הספרדים. בזוכרי על משכבי, זדון אלי בי בשמר.
הקומה והקיצור, איך הם שרו את זה רבותיי, איזה, אתם את כל החיילים מאחורה שואגים, עכשיו אני עם הבנים להיכל, לא, אתם הם שואגים, אמרתי, אני חייב להסתכל איך זה הולך שם, כי שמעתי שאני רואה את כולם בעדה, עם הידיים, ניפלנה בעד אדוני, קירה, אתה יודע, כאילו עכשיו אני מצאים עכשיו בגוש קטיר, קירה, אבי, איזה אש, וואי, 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 זה סליחות, זה סליחות עם החיילים. אנחנו החרדים, זה גם יפה, אתה יודע, ביום הראשון באים כולם בהתלהבות, גם ביום השני. ביום השלישי אתה רואה את החזן מחפש מישהו יקום, יש 60 איש, אבל אין מניין כאילו, כי כולם רדומים, אתה רואה את החזן, וירד אדוני, כולם בתוך הענן, ומתחנן ויתייצב עמו שם, ויקרא ג'ונם קדימה בזן, יאללה תתחיל להרביץ בו. היי, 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 יאללה, אצלנו זה ככה, פעד עובד, אתה יודע, כבר רגילים כבר, עננו, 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 עכשיו יש לי סגלו, פס, צדיק, מה, עברנו לעננן, אה, מכילה, עננן, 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 רבותיי, זה יפה, סלירות זה יפה, זה לא העיקר, אבל, איך אמר רב יוספי, אתה עושה סליחות לשים וי, איזה חזק, איזה משפט, איזה משפט, איזה משפט, אתה עושה סליחות לסבן וי, רבותיי, אני רוצה להסביר וביחד ללמוד איתכם מה עושים, סליחות זה נפלא, ואשרי האדם שזוכה להשכים בבוקר. אני רואה כאן 4:30, נהיה לי כאבי ראש, לא יודע למה, כן, אני בבני ברק, אתם יודעים, אנחנו ישנים שעה לפני בדרך כלל, אני בדרך כלל 3:30 בדרך כלל, 3:30 בדרך כלל שעות שאני ישן, בבני ברק הגוף לא נרדם לפני, כן, עכשיו בבני ברק, פלג המלכה. אני אומר לכם, לא צוחק, אתם צריכים לדעת מה זה בני ברק. 4:30. וכאן 4:30 זה הזקנים, הקסקט, אתה יודע, במוסף שאין להם שינה. מי קם בבני ברק ב4:30? אבל מרן כתב לקום ב4:30. רבותיי, מרן כתב לקום ב4:30, כן, מרן כתב לקום באשמורת. והרמה כותב, סימן תף קופי א', הוא כותב הרמה, מרן כתב, נהגו לקום באשמורת לומר סליחות, מרן. אומר הרמה, ובאשכנזים לא נהגו לומר סליחות, אלא רק מיום 4 ימים לפני, או יום ראשון לפני, אם ראש שנה הוא סמוך מאוד, ואין 4 ימים להגיד, אז עושים את זה שבוע קודם. אומר הרב אוזנר, הרמה לא כתב שלא משכימים. מרן כתב משכימים לומר סליחות. מה הרמה אומר? אצלנו לא אומרים סליחות, אבל משכימים צריכים להשכים. להשכים צריך, ומי היה עושה את זה? הוא בעצמו כל החיים היה משכים. אומרים שהרב ווזנר, למעלה מגיל 90, היה יושב ולומד ב4:00 באלול שערי תשובה. מה מתנות שנתן הקדוש ברוך הוא, להוציאה מתוך פרט מעשיהם, איי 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 איי, גדול הדור, כל התורה כולה יודע, מתיר עגונות, הרב ווזנר, השבט הלוי. אבותיי, הוא יושב לומד ב4:00 שערי תשובה כמו ילד בישיבה קטנה. גם מי היה לומד ככה מוסר לפני התפילה, מרן הרב עובדיה. רבותיי, לומדים ככה מוסר, ולומדים, ומתעלים, ומקבלים את ההשפעות ואת הכוחות. זה אלול, זה הכוח של ללמוד מוסר. אומר רב ישראל סלנט, כשם שאי אפשר לעיוור לראות בלי עיניים, וכשם שאי אפשר לנכה ללכת בלי רגליים, לחיגר ללכת בלי רגליים, ככה אי אפשר לעשות תשובה בלי ללמוד מוסר. לכן צריכים לשמוע הרבה מוסר, הרבה הרבה מוסר, ככה צריך לעשות רבותיי. אז קודם כל, אנחנו עדיין לא הסברנו מה זה אלול, אנחנו מדברים על אלול, עדיין לא הסברתי, עדיין לא אמרתי מה זה אלול, רבותיי, מה עושים? אז שימו לב טוב. נגיד לכם מה הבעיה הכללית, לא יודע, סליחות זה יפה, באלול יש לנו סתירה, פעם אחת שמח, פעם אחת עצוב, צריך לסדר. אז רבותיי, פה יש בעיה מרכזית שחייבים לדבר עליה. מה הפשט חייבים לדבר עליה? אז תשמעו טוב, תשמעו טוב. אתם יודעים, אלו אצל אשכנזים, למשל, ליטאים, אפילו לא מתחתנים, עד כדי כך. זה כאלה ימים שהם מסוגלים, שאפילו להתחתן, עד כדי כך הם דנים האם בדיעבד הקידוש ינחלו או, נחלו או לא, תמיד, עד כדי כך. אם בן אדם בטעות זרק את הבת לפרידי מלכי, אם זונדל זרק בטעות לפרידי מלכי את הבת, מקודשת או לא? אני צוחק, כן, מקודשת, אבל הלחץ שלהם, כאילו אם הוא שומע שאתה מתחתן באלול, מה אתה מתחתן באלול? כאילו זה 10 הדיברות, כאילו עברת עכשיו עליו דאורייתא, התחתנת באלול, אלול, הלו, מי מתחתן באלול? זה זמן לחתונה, זה זמן לשניצלים, לבר, זה זמן לקיגל. רבותיי, שמעו טוב. אני חושב שזה ליטאי אחד פעם, אצל החסידים חופשיים, מתחתנים באלול. הליטאים לקחו את זה קשה. החסידים זורמים, רוגלחים, עושים חתונות של אדמו"רים, פרנצ'סים, שבועיים, זה, יש להם דגלים לפני, מנורות, כאילו חסד ספר תורה, זורמים, החיים קלים אצל החסידים. אני חושב שפעם זה ליטאי אחד פגש חסיד, אמר לו, אתם מתחתנים באלול? שיקצה, מיקצה, טריקצה, מלח מים, רחמון על יצלן, פי! הרי אלול דס ראשי טיילס, אלול זה ראשי תיבות, אין להתחתן ואין להתארס.
אמר לו הרסיד, קודם דרסן, אלו לדשרסת טייבס, אתה ליטאי ואני לא. זה האלו. אתה ליטאי, אני לא ליטאי, אני זורם, אני מתחתן. רבותיי, אנחנו הספרדים מתחתנים, אין שום בעיה, כי יש הנחות גם, באלו לבעזרה, לכן מתחתנים בוודאי. אבל, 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 מתחתנים, לא מתחתנים, כן, סליחות, לא סליחות. זה, רבותיי, דברים חיצוניים וטובים. כי אומר רבנו בחיה בחובות הלבבות שהחיצוניות משפיעה על הפניות שנאמר. אחרי הפעולות, נמשכים הלבבות. אמת, אבל צריכים לדעת מה זה עיקר האלול. מה עיקר האלול? שער כוח על החבושים, הצדיק שלי. עדיין שם התורה. דיברתי את זה, נכון? רבותיי, ככה, שימו לב טוב. מה עושים באלול? טוב, אז קודם כל, טוב אחרי דבר, מראשיתו. למה אנחנו מתכוננים? לראש השנה, נכון? שימו לב טוב מה קורה פה. ראש השנה מגיע. עכשיו, כשלדעת מה זה אלול, צריכים לדעת מה זה ראש השנה. כי הרי אלול זה הכנה למה? לראש שנה. אז אם אני לומד תוך את הסוגיה של ראש שנה, אני יודע מה אני צריך לעשות באלול. זה המשוואה שאפילו הגננת רייזי אליה שלום לימדה אותנו. שנה טובה לדוד, גיבור, דדנינה, נינה. אפילו גננת ידע מה זה שנה טובה. הם לקחו את זה במושגים שלהם. אתה, אצלנו ראש השנה? אנחנו שהיום ראש השנה נזכרים תמיד ככה במי ש... מי שגדל בישיבות או קצת שמע מוסר מגדולי העולם של העולם הישיבות או ש... כמו שאתם שומעים רבנים כל הזמן השתבח שמולד יודעים שראש שנה זה לא יום פשוט. אני סיפרתי לכם שהייתי חזן אצל הפרסים בימים יום הכיבורים בראש שנה הוא לא הסבן אותי. אמרתי ג'ונם מה קרה בראש שנה? אומר כבוד רב ג'ונם מכילה מכבודו אתה יכול להיות אתה רב בראשי, אתה כתר שלנו, דם שלנו, לבלב שלנו, כבד שלנו, תחול שלנו. אתה הכל שלנו. אבל מה? אתה בוכה בראש שנה. זה עושה מזל מענחוס. הם חושבים שראש שנה, אתה יודע, זה כאילו יום העצמאות, חגיגות. רק חסר את המנגל. את מענחוס, זה עושה עין רע, לא נושאים לך שולילה, אסור לומר, אסור... כאילו כללה. כאילו אתה, הייתי פעם איתם ראש שנה, ומה אתה עושה? ובכן, ולך תעלה קדושה ונתנה תוקף קדושת היום, כי הוא נורא והיום, מי יחיה, מה אני, מה נרקוד, מי יחיה, מי, מה אני עושה? מה אני עושה בניגוד של ענה השם? מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו, מי לא בקיצו. מה, איזה ניגוד אני עושה לך, תגיד, איך? איך עושה לך ניגוד? בוא תגיד לי. איך עושים את זה אם לא בוכים? ראש שנה, אם לא עושים כל בוכים. איך אני אעשה את זה עכשיו? איך? מה אני יכול לעשות? איך מה? לא, מה אני רוצה? לא כי יודע, מיכי לא. מה אנחנו עושים? טוב, האמת שגם הפרסים הרציניים שיודעים את זה, גם זה יש להם כל בוכים, מה זה? בטלם שחקים וענקים נמתחו כל הקהל, אמונאי מלך ועד למורות זנחו אמונאי, ועשו את כל הפעה אמונאי מלך, אמונאי גם שם זה יפה, גם שם זה כל בוכים הפרסים בעולם רבותיי, הכי מסמכים רבותיי, אז אם כן, אם כן, ראש שנה אצלנו נקלט, וואו, וואו, ראש שנה, זה משהו מפחיד, חבל על הזמן, יו, היום הרת עולם, היום היום משפט, איך עושה הספרדים, איך הספרדים, איך הספרדים אומרים, היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט, כל יצורי עולמים, עם כבנים כעבדים, זה אשכנזים, זה קצת יותר מרגש מחילה מכבודכם, היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט, היום, היום, ואז כל הגן, עם כבנים, עם כבנים, איזה אש, איזה אש, איזה, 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 איפה עם ישראל, איזה עם, יש להם כאלה תפילות, איזה עם, איזה עם, זה פותח את הלב, וואי, וואי, פותח את הלב. חייב לספר לכם סיפור, סיפור סיפר אותו יהודי בשם הרב בברמן, בבני ברק, אני שמעתי זה היום, החתן של הרב ברדה, קיים את הרב ברדה מאשקלון? הרב ברדה מאשקלון. הרב יצחק ברדה, כן? אז החתן שלו, יש לו ישיבה, ואחד התורמים שלו, שמעת סיפור זה, זה סיפור שקרה בין הזמנים האחרון, אחד התורמים שלו רצה, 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 הגיע לארץ, ורצה לעשות שייט בכנרת.
אמר לו הראש שיבה, החתן של הרבד הראש שיבה, אמר לו, אין בעיה, תבוא, ואני וכם בחורים בישיבה, נעשה ביחד, יהיה חוויה עם הישיבה. אמר לו בכיף, קבעו בארבע וחצי. עכשיו, הרב הזה, יש לו אחד התורמים בישראל, שיש לו יחדה, סוג של אונייה כזאת, ספינה, קטנה כזאת, היא עברה לספינה, חבודה, והוא קבע איתו כבר בשעה שלוש, שמע, תבוא נעשה סיבובים, ועם השיר נעשה משהו קטן, עם בחורים שתתן להם משתולל יותר, ללב הים. טוב, שלוש וחצי, קבעו עם השיר בארבע וחצי, הם כבר קבעו בשעה שלוש בכנרת, רבותיי, נכנסים לעומק. בשבע קילומטרים מהחוף, התהפכה הספינה. הם בלי חגורות הצלה, לא הראש שיבה ולא הבחורים ולא התורם הארץ, זה שלקח את האונייה, בלי חגורות הצלה, והאונייה התנפחה להם, הספינה התנפחה כשיש כיפה כזאת, כאילו הם תפסו בחורים של הקרשים, בחורים, הם ככה מחזיקים, בחורים של הזה, אין החיצה, בחורים, ככה מחזיקים, בחורים. טוב, עכשיו, הסיפור הזה סיפר אחד שהיה בחוף. הוא אומר, אני, אחד מהבחורים, אמרו לו, אתה תשאר בחוף, כי שתזהה את השיר הזה שהיא מגיעה בחוץ לארץ, ותגיד לו, ואז תגיד לו שאנחנו בארבע וחצי נבוא לכיוון הזה, ותעלו כאן בזה, יש להם שמעגנים את הספינות. טוב, הוא רק ארבע וחצי הגיע השיר, אמר לו, איפה היום צריך להגיע כל רגע? הגיע חמש, חמש וחצי, אז הוא אומר לו, תשמע, אני מכיר את הראש שיבה, הראש שיבה היה דייקן, כדאי להזמין מי אמר זה, כי נראה לי זה משהו מסוכן. אם ככה, באמת היו רוחות וזה, אחרי צהריים. טוב, הסבינו, עכשיו עובר כבר שעתיים, מגיע שש וחצי, הסבינו, המשטרה קרה, תראה להסבין, באו הצוות של הזה, עשו סיבובים, לא מצאו, הם לא האמינו שהם הגיעו שבע קילומטר, כן? הם לא האמינו. אז הם עשו ככה מסביב לחופים הרגילים, ולא מצאים שום דבר, אתם בטוחים, מה המומי? טוב, הגיע ארבע שעות כבר, אחרי ארבע שעות כבר, נהיה הלילה כבר, וידידנו רון קובי, ידידנו הנעלה, הצלם, התותח, זה חבל על הזמן. אז הוא התקשר לרב ברדה. אמר לו, תכין את עצמך, תכין את הבת שלך. כנראה ש... אמר הרב ברדה, כנראה לא יודע, הוא שומע על הרב ברדה. הרב ברדה אמר לו, שאני רוצה שתחפשו מה פתאום, מה זה? אני לא מודיע לאף אחד, אני מרגיש שהוא הכל בסדר, שהוא עדיין חי, תפילות, יהיה בסדר. עוד פעם, אמר לו, כמובן שעוד פעם, אומר לו, תעשו משהו אחד. אז הביאו איזה משהו שנמצא על החוף ומזהה עצמים. אתם מכירים את זה? שיש איזה דבר שכחתי לקרוא לזה? זה... איך זה נקרא? סונאר, כן, סונאר, זה השם. לוקחים את זה מהחוף, מזהה עצמים. באמת הגיע, תשע בלילה בערך זיהו אותם. תשע בלילה זיהו אותם, הם בחורים מחזיקים, רבותיי. מחזיקים מ-2 בצהריים, מ-3 וחצי בצהריים, מחזיקים בחורים. ככה, אתה רואה את כל החבר'ה, זה 10 חבר'ה, עם הראש שיבה שמחזיק ככה. טוב, הם חוזרים רבותיי, מה זה הצלה, איזה נס, עובדות הודעה, עניינים. אז שאלו את החבר'ה, תגידו, מה עשיתם שם במים כל הזמן הזה? הוא עשינו מנחה. עשינו שיעור כלולי, הרב מסר לנו עד מעריב. עד מעריב, עד 7 בערב, עשו שיעור כללי בגמרא, מה שהם למדו בסוף הזמן, שיעור כלולי, שיעור כללי, עם קושיות ועניינים. אומר, ואז הרב אמר, חבר'ה, נעשה ערבית, וזה יכול להיות שזה ערבית האחרונה של החיים, מסתבר שזה ערבית האחרונה, בוא נעשות האש. התחלנו לעשות הערבית בניגונים של ראש שנה ויום כיפורים. אומר, ואחר כך התחלנו לעשות ניגונים של ראש שנה ויום כיפורים. אומר, עשינו שם וידוי רבנו נסים, כל אחד פירט העבירות שלו, ליד כולם, כל אחד פירט העבירות שלו. אומר, וכל אחד בוכים וצועקים להשם, ושמע ישראל, אומר, עד, וכאמרנו, עד שיגמר הכוחות, ואז ניפול להם, אין מה לעשות, עד שיגמר. והחזקנו אחד השני, מחזיקים מעמד, אבל הכנו את עצמנו ליום מדהים. אומר, בחינים, וניגונים, ודבקות, משהו מיוחד, שרים שירים להשם יתברך. איי, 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 ואז אומר, ולקראת הסוף, והתחל השיר, לך אלי, תשוקתי, בכך אשקי, ואהבתי. כמה זה מתאים לך, ליבי, הבן אדם עולה למעלה, חליבי, וחיליותי, איי, ורוחי, גבייתי, אך אך רבותיי, וחמוד לפניך, ומתי משובתי. דרך אגב, אנחנו כבר חסכנו כמה תפילות מהם כיפור, כן? כבר סגרנו את זה היום, כן? א', אנחנו רוצים שתמשיכו להעביר רבנים, כן, שלא יגמר הקופה. בקיצור רבותיי, בקיצור רבותיי, בוכים, בוכים. הרב, פתאום הרב דיבר, אמר, אני רק רוצה להגיד דבר אחד, שיש איזה יהודי שעשה לי צער גדול, כחומר, ונצייר אותי, תורם אחד שצייר, וסגר לי הרבה ברזים, וקלקל לי הרבה, ואני רוצה להגיד שאני מוכר לו בלב שלם, ברגע שאמר את זה, פתאום ראו את הסירות ההצלה.
זה לא הרעיון, זה דרך אגב, כשנדבר על בן אדם לחברו, אני אזכיר לכם את הסיפור הזה גם. אבל, אבל, שאלו אותם, איך הרגשתם שבאו סירות ההצלה? הראשי ואמר, כמובן, מודים להשאלות על הכל, אבל הייתה בלב הרגשה של החמצה. רבותיי, מי שמבין את זה, אני קשה להבין את זה, אבל הרב חיים רבי, מורי ורבי היה היום, דרך אגב, הרב עובר ביום ראשון ניתוח בבוקר, ניתוח להוצאת הגידול, נא להתפעל הרב חיים בן שר המורנו ורבנו, הוא חי באמונה, הוא חי באמונה. אז הוא דיבר, הוא אומר, צדיקים לא פוחדים למות, נדם ככה, אולי, בקדושה, מה קרה? אנשים פוחדים למות, אתה יודע, אדם כאן בבוקר, האוזן שלו טיפה מגרדת, שמע, רק שאני לא מפתח משהו. מה, ישנת על סוס, מה, אני לא מפתח משהו, מה? מה? לא פחד, הוא אומר, הוא אמר לרב חיים היום, אמר לנו, לי הוא נשמה, מה יותר? לחיות על גידוש השם? או למות על גידוש השם? אמרתם לחיות, הוא אמר, נכון? לא! אמר, אתה בן אדם בן 30, עילוי, צדיק, ירא שמיים, מתמיד, הוא יכול להיות הרב עובדיה, כן! אבל ברור, העולם רוצה, לא צריך, כך אותי, כך! אומר, למות הקידוש השם, אומר, זה יותר רצון השם. למה? הכוונה, זה מה ש... אני יש לי שאיפות לגדול בתורה, אבל השם לא רוצה, אני רוצה מה שהוא רוצה. זה רצון השם. רבותיי, אנחנו לא בדרגות, שנהיה בריאים. אבל ככה הוא חי. אומר, ייתן חיים, ייתן חיים. גם הרב ניסים פרץ, עליו השלום. להבדיל בין החיים לחיים. הרב ניסים פרץ, שקיבל את המחלה הנוראה, אמרו לו, כבוד הרב, בוא נעשה על פי הקבלה, נעביר את זה לגוי. הוא אומר, למה? הוא אומר, מה יש לי כאן מניות בעולם הזה? השם מחליט חוטא חיים, הוא רוצה שאני אחיה, אני אחיה, יעשה רצונו. לא רוצה, אני לא רוצה. מה, מה הפחד? וואו, זה נשמע לנו מפחיד. אבל אתה, כשאני יודע שיש אנשים כאלה גם בדור. אמונה וכוח של כל השם. אמרתי לכם פעם, שהיינו איזה אחד בישיבה, שהיה לו הפרעות נפשיות שהוא פחד למות כל הזמן. הוא היה עובר ברמזור, היה עובר רמזור אדום, זהו. אלוקים הוציא לי כרטיס אדום ואני יוצא מעולם. היה הרי ירוק בכלל, כי הולך האדם לבית עולמו, היה בטוח בכלל. אתה יודע, צהוב יש לך עוד שבועיים אחי, אתה יודע, ככה מהבב לא, יש לך עוד שבועיים, ככה, החונדול הזה היה חי בסרטים. אז הוא בא לרב חיים, אמר לו, כן, יש, מה עובר עליך, נתי, מה עובר עליך? אמר לו, הרב, אני פוחד למות. אמר לו, אתה פוחד למות? אז למות! מה הפחד? רבותיי, הוא שבר לו את זה. שבר לו את זה. הוא חי עד עכשיו, דרך אגב. הוא שבר לו את זה. רבותיי, אז אנחנו לא רוצים למות כמובן. אבל מה זה נקרא ראש שנה? אנחנו בראש שנה נזכרים. החפץ חיים אומר, מי יחיה, מי ימות, מי בקיצור, מי לא בקיצור. זה תפילה שזה בעצם ספר היסטוריה על השנה הקודמת. רבותיי, אנשים נעלמים ככה. שנהיה בריאים. הנה אמא שלי, עליה שלום. אני הייתי מאמין שבאלול הקודם, שאמא שלי לא תהיה איתנו באלול הזה, לא הייתי מאמין בחיים, שמחת חיים, מרץ, אנרגיות, ילדים. מי היה מאמין? אמא, לא יכול להיות בחיים. איך יכול להיות? שיא הפריחה. מה זה? אש. נגזר, איך הפריים שקולביץ' שאלו תלמיד, שנפטר בזור אדר. אז שאלו, מה היה? אז הוא נפטר בפסח. אז מישהו שם אמר, הוא הסתנן כבר באדר, אז אתם יודעים, לא היה רפואה מתקדמת, מי יודע מה? דלקת ריאות, מת. הרב שמולביץ אמר, הוא לא הסתנן באדר, הוא הסתנן כבר באלול. רבותיי, רבי סול סלנד אמר שכל השנה כולה זה אלול, ואלול, זה אלול. וזה תופס את כל האנשים, הפחד הזה, מיום המוות. מוות, מי יחיה, מי ימות, מי יחולה, מי יתייסר, מי ישלב. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם, זה נכון, זה גם יום מדהים, אבל מתוך כל ראש השנה, זה אולי 5%, המי יחיה והמי ימות הזה. אנחנו פשוט חולים על העולם הזה, אז לכן זה תופס אותנו. אבל אדם אומר, מה, אני מת, מה עם הסדו? מה עם המושתי? מה, לא יותר סלומון בשבת? לא יהיה צ'ונד בלי שישי? מה, איפה אני, מה, אני ימות? איפה אני, מה, אין יותר טורקיה? אין יותר נסיעה לשוויץ, אין יותר נסיעה מטורקיה למירון, אה? מה, אני לא אהיה בעולם? אנחנו חיים את העולם, לכן, רק שאין את החזן, מי יחיה, הוא מי ימות פחד, על המדינות לא יאמר, איזה עולה חרב, איזה עולה שלום, איזה עולה רעב, איזה עולה סבא, ובריאות מי פגיד ולהזכרם לחיים, ונכנס ולמוות, מי לא יראה כי היום הזה, וואי, איזה פחד, יואו. זה יפה, זה חזק, צריכים לפחוד. אז עדיין לא נקרא אלול בראש השונה, רבותיי. זה סניף.
זה 5%. כבודו, במה עבד? מה עובד בזה? אתה חברת בזק או חשמל? אתה עם הבזק בחדר? חשמל. אדם שעובד בבזק, יש לו גם רכב דרך החברה? או משרד, או פלאפון, אז לעד זוכים שעובדים טלפון דרך העבודה. תגיד לי רגע, זה עיקר העבודה שלך, הרכב שקיבלת או הפלאפון שקיבלת? מה פתאום? זה הפריבילגיה, נכון? פריבילגיה. העבודה שלי זה העבודה שלי, אני עובד בחשמל, אבל הפריבילגיה. אדם עכשיו עובד, אתה יודע, עובד איזשהו משרד. ובמשרד, דרך אגב, נותנים לו גם ארוחת צהריים, וגם המקרר שלו מלא, יש לו שם מילקי ועניינים, אתה מפגעים אותו. מה, זה העיקר? זה העיקר, ואת עובד בתנובה? מה פתאום בתנובה? אני עובד בחשמל. דרך אגב, מפנקים אותי, שביעים לי. אלול זה לא קשור, רבותיי, בהכרח למי יחיה מי ימות. זה הפאנצ'ליין. זה הממתקים של אלול. זה הטעימות של אלול. אז מה זה אלול, רבותיי? מה זה אלול? עכשיו אני אסביר מה זה אלול. כי הזמן פה רץ לי, חבל על הזמן. אני אסביר אבל. סבור לב טוב טוב רבי ישראל. מה קורה לבן אדם נורמטיבי שנכנס חודש אלול? אני אגיד לכם מה קורה בישיבות, ואתם אגיד לכם מה קורה בעולם, אתם יודעים, אני מעורבב גם בו וגם בו. בישיבות, אספר לכם את זה בתור בחור ישיבה, ששמעתי שיחות על אלול, בתור אברך, בתור אברך, וכל שנה מחדש. מגיע אלול, מסתכל פה על הסליחות, תופס דף, יאללה. כמה דפי גמרא אני מביא לבורא עולם ביום כיפור? כמה פרקי משנה אני מביא לו? כמה הלכה? סדרים. מה הסדר שלי? איזה סליחות גם. עשה סליחות 12:30 בלילה, אנחנו בדרך כלל עושים, רוב האנשים עושים 12:30, אם לא מצליחים עושים באחד בצהריים. מתי אני עושה? והיום נהיה עמוס. טוב, אתה מביא רשימה כזאת, אלוקים. I'm ready. Ready? Yes. Go! מתחיל א' באלול. א' באלול אתה מחזיק מעמד. ב' באלול ג' ד' באלול, אשתך צריכה אותך. מה קרה? אני החלטתי שאני רוצה להחליק מטבח. באלול. מה מטבח? מה? לא, אני רוצה להחליק מטבח. אני אקח שיפוצים של 3-4 ימים, וזה בסדר, זה רק לא עוד כל המטבח, קרמיקה, קרקה. אמר, אבל עכשיו, אם אתה אני רוצה בראש שנה להזמין את ההורים שלי, גדולה הבשורה השנייה, יותר מהבשורה הרעה. מכירים את זה, כן, שהיה זה אחד, עשה במהירות 140. אז השוטר עצר אותו, אמר, תגיד לנו, יום שישי, לאן אתה נוסע? אתה משוגע? אתה משוגע? אני אמרו אתכם מהכביש, לאן אתה נוסע? אמר, תבין אותי, אני צריך לסוח שבת לחמתי. אמר, אחי, מחילה, משתתף בצערך, שיהיה בהצלחה! רבותיי, טוב, 4 ימים באלול שיפוצים. אולי הבאתי דוגמה לא כזו טובה, כי זה עדיין תלוי בבעל והאישה, למה עכשיו? באמת, האישה לא צודקת, עכשיו משפצים? לפעמים בן אדם, אתה יודע, פתאום לא מרגיש אותו באלול, חס וחלילה. פתאום צריך לעשות איזה משהו שני, זה נתקע לו באלול. איזה משהו מעבודה באלול. פתאום העבודה שלחה אותו לאיזה מקום, בחוץ לארץ, 3-4 ימים, באלול. אני מכיר בחור אצלנו, צדיק. עובד בהייטק, בחור נשמה טובה, הוא לומד איזה 4 שעות תורה ביום. הוא עובד בהייטק 4 שעות תורה ביום. שלחו אותו באלול, שנה שעברה, 5 ימים לפני ראש השנה, לאיזה פרויקט בגרמניה. ארץ זרה, הוא אומר לי, הרב, מה אני עושה? אלול! אני אגיד לכם מה אני אמרתי לו, וזה בעצם המסר שלנו. טוב, בואו נלך על יותר קליל, אברך. אברך שאין לו לא פרויקטים ולא נעליים, אברך. גולל בית. בית הכנסת, בית הכנסת, בית, כולל, מקווה, מקווה, מקולת, בית הכנסת, בית, מקווה, כולל, כולל, הולכים מקסימום לכולל, לחצר של הכולל, מקסות של הכולל, ואז מגיע, זה כל החיים שווה אותו דבר, אומר אתה, כולל, בית, בית, כולל, הוא הכי מושר בעולם, כן, כולל, בית, בית, כולל, הולך שיעור תורה, שיעור תורה, כולל, בית, בית, כולל, סוכה, כי מגיע סוכות כבר, אחרי כל השבוע לא יהיה סוכה, כן, בית, כולל, ככה. כאילו, הבילוי של האברך נסע להורים. רבותיי, מגיע אלול בני האש, יאללה. אברכים לא אכפת להם בכלום, תורה ויראת שמיים תורה, להתחבר למלך. ואתה קבעת שאתה קם לסליחות או שאתה קם מוקדם, פתאום הילד החליט שהוא גם רוצה לקום לסליחות. שעה 2 בלילה מתחיל לך ילד. זה, בן אדם מלך נראה דם. אמרתי, שען, ג'ונם, שען. בעד בכתי, מה נפלת עכשיו קלת באמת הלילה? שען! לא, שצובח. התחיל סליחות, עשה גם תיקון חצות הילד. אבא מתחיל לענע את ה... חבל על הזמן. הבן שלי פה יושב פה נדב, שיהיה בריא. יום אחד הגיע רב אצלנו לקריה שאני חלמתי לשמוע אותו המון שנים.
ונדב היה תינוק. היה מוצא שבת, בחורף, אשתי אמרה לי, אתה לא יוצא מהבית עד שהוא לא נרדם. שמעת אותי? כל השבת אני קמתי עם הילדים, והייתי ודלת לשיעורי תורה. מוצא שבת זה היום שאני עייפה, לא מסוגלת. כאילו לי, שאני לא מרגישה את הרגליים, לא מרגישה את הידיים, כאילו אתה... באמת בסדר, תרגיש את הרגליים ואת הידיים, אני אסתדר איתו. אחרי שעתיים אני יושב עם נדב. תהילים, טניה, חומש. מה לא שרתי לו, אליהו הנביא, לנר ולבשמים. הוא היה ילד טוב לנדב, אבל עיניים שלו ככה בדורות ככה. בדורות ככה, כן. הוא משך אותי עד הדקה של השיעור. בדקה של השיעור, נעצר. מתוק. הורדתי את הנעליים, קחתי אותם בידיים שלא יתעורר. ברחתי במדרגות. שיעור מתעורר ונצעק, לא שמעתי אותם. שילד קם, זה בלגן בלילה, זה הורס לך את כל התוכניות. זה בלגן, כל התוכניות זה הורס. וואי רבותיי, ופה נופלים הרבה אבריחים גם. הלך לי האלול, מה תכננתי, מה יצא? הלך לי האלול, הלך הכל. היום אתה מכוון יפה. רבותיי, תשמעו טוב. מה זה אלול? אלול זה להמליך את המלך. מה המלך אוהב? מגיע עכשיו אורח אליך, הביתה תימני, מה תכין לו? קובנות, ג'חנון, זלביות, פטות, לחוך, אסיד. תכירי מה זה הדבר הזה, כן? כל הגבינות שהתקלקלו, חבל על התאריך, בוא תעשה בזה מתם, אומרים שזה מעדן, חבל על הזמן. גם באיכילוב אומרים שזה חבל על הזמן. זה באמת טעים דרך אגב. זום, זום, קרים זום, גם טוב, נחמד. זה טוב. חלב מקולקל. חלב מקולקל, כן. הם אמרו. הנחתום מעיד. תאמיני, אם הוא יוכל פעם אחת זום, הוא לא יפסיד. זה טעים, זה טוב, אני יודע, זה טוב, כן. אבותיי, זום. בא לך בוחרי, מה תיתן לו לאכול? קרקר וגבינה? נוגס לך את האוזן. מה זה פה? אין על זה בלכה בכלל. מי מברך פה בכלל? אז בא להביא אחד, לא הרבה. אוסבו, אשפולו, בח, שמנטו, קוצ'קוצ'ק. שמות של מלאכי חבלה. בא לך פרסי לבית, מה תביא לו? שם בלולה, חורשת ז'מבון, שרישתה, גונדי. כן, בונקר, דימה זה בונקר. האורז הזה שנשרף כזה. חולים על זה, בא, בא, רואים את הביצים בשבת, בא, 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 מושלה, מושלה, בא, בא, הוא מוחק כפיים לביצים, בא, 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 מושלה, מושלה, בא, בא, בא. היי, היי, היי. מבסוט, מוחק כפיים לו, אני אדבר, בעיניים אני רואה, בא, בא, רואים כפיים, זה ביצים. אבותיי, כמה דברים עולים לי בראש, אין זמן אבל, כן, אין זמן, אין זמן. והייתם עכשיו מקריא את המחשבה שלי, רבותיי, זה לבד כבר היה מפיל באותה אנשים. רבותיי, כל אורח שמגיע לך עכשיו אשכנזי, שים לו. קרקר, שים לו, מה שהוא אוהב. שים לו. הרינג, דגמנוח, יפה. קאלה. קאלה, יפה. אורזים יפה. מה המלך אוהב? מה האלוקים אוהב? הרבי מלילוב שהיה מגיע בר מצווה אליו, היה אומר לו, שמע, היום נכנס אורח, מי האורח שלך? יצר הטוב. שבא אורח, מכינים לו לאכול, מה אתה מכין ליצר הטוב לאכול? אומר לו, מה אני אכין לו? אומר, אני אומר לך, אני מכיר את היצר הטוב, טוב טוב. הוא אוהב דפי גמרא, זה האוכל שלו. יצר הטוב, אלוקים, מלא גמרא, אוהב השם שערי ציון, גמרא, מכות י' עמוד א', זוהר הקדוש ויחי קמ"ח. אוהב השם שערי ציון, אוהב השם שערים המצוינים בהלכה, השם אוהב תורה. בתפילה, מה עם תפילה? בטח. גמרא, מגילה כ"ז עמוד ב', עמוד א' למעלה סירה. אומרת הגמרא, יש מחלוקת מה זה נקרא דבר גדול. האם תורה זה דבר גדול או תפילה? מה שלא יהיה, בורא עולם אוהב שתיהם ביחד. אין אל כביר לא ימאס, בורא עולם לא תורה, לא מאס תפילת רבים. אש, אדם שמתפלל. גמרא, ראש שלה יתחיל עמוד א', יפה צעקה לאדם, בין לפני גזר דין, בין לאחר גזר דין. תפילה זה עולם ומלואו. גמרא ברכות דף עמוד ב', קוראים זה לבני אדם, תפילה זה עולם ומלואו, גמרא מסכת שבת דף עמוד א', רב אמנונה ורב זרע, עם התפילה, שהתפילה מאחדת את התורה ביחד, תסתכלו שם בשבת דף עמוד א'. רבותיי, אבל אם בא האורח, אז האורח אוהב, לכן אני מכין לעצמי, הכנתי לעצמי, גמרא, משנה, כי זה האורח, זה האורח.
היי, אבל אם אבא שלי, בוא נגיד, יש לי אבא בוחרי. דוגמה, אין לי אבא בוחרי, שיהיה בריא, כן. אבל אם יש לי אבא בוחרי, אוהב, סבור, בא, חזק. אני אומר, אבא, הבאת לך גוש גוג'ה. בני, מכילה, כוס תה, זהו. כאבי בטן, אכלתי לפני שעה קרנף. אני חושב שפעם היה איזו חתונה של בוחרי, אכלו ואכלו, הם אוכלים 7 שעות, אכלו, אכלו, אכלו. אחרי סיבוב אמר, בידיו, תגיד הלכה. זאת אומרת, הלכה, אסור לאכול חתול. כאילו, הם אכלו הכל, כאילו, חוץ מחתול, כאילו, כל דבר שקשור כבר אכלנו. רבותיי, אבא שלי מגיע לבית, ועכשיו הוא לא רוצה לאכול מסורת, לא רוצה לאכול, הכן לך. אתם מכירים את הבדיחה, זו בדיחה אשכנזית, על ברל ושמרל? שפעם ברל ושמרל באו לתלמוד תורה 2 מזיעים. אתה יודע, חסידים כאלה, ילדים חסידים, 2 מזיעים, עם פפרות ככה. ברל, שמרל, ווזין טרחצין, קרחצין זה אינטריחצין. אמרו, עשינו מצווה. העברנו זקן את הכביש. יפה, אבל למה אתם מזיעים? כי הוא לא רצה לעבור. התנגד. אם הוא לא רצה לעבור, זה לא מצווה. בא אבא שלי, הוא לא רוצה מזל, בואי מה זה לא רוצה, אשתי הכינה, היא תהרוג אותי, מה? קרקתי אותה אבא שלי בהבטח פה, בהבטח פה, אני לא רוצה, תחת את הפה, אבל לא רוצה. בוא חובות, בזה. מבינים שבן אדם הזה חונדול. אלוקים אוהב דפי גמרא. אלוקים אוהב פרקי משנה ותפילות וסליחות. אבל עכשיו אלוקים החליט שהוא רוצה לעשות לך משהו אחר. זה אלול. אני את העבודה שלי עושה, אני מכין. לא יסתדר, אני לא יהיה עצוב, כי אני ממליך את המלך. איי, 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 איי. רבותיי, זה יסוד גדול. להמליך את אלוהי יעקב ואת אלוקי ישראל. אלול, אתם יודעים מה זה אלול? זה בדיוק הפוך מהפחד. הפחד, נכון, זה העירה, אנחנו רוצים לדאוג להרבה זכויות לקראת השנה. אבל אם עכשיו אני עוסק באיזה עניין, שבורא עולם סיבב שאני אעסוק בעניין הזה, ואני עצוב בגללו, אתה מחליט לבורא עולם איך להמליך אותו? אתה תגיד לי איך להמליך אותי, הלו? אני אומר איך להמליך אותי, אני אומר לך, מה שאתה עובר בחיים, זה בדיוק מה שאני רוצה. אם תקבל את זה באהבה, זה נקרא המלך, זה נקרא המלך. זה נקרא המלך, המלך, רבותיי. זה האווירה שאנחנו צריכים להיכנס בה כעת, רבותיי. אווירה שנקראת מצב מלך. אתם יודעים, יש פיוט יפה שאומרת בראש שנה, שהפיוט הזה הוא מדבר חזק מאוד על המשפט. אנשים לא שים לב אליו, כי אנשים עייפים אחרי שחית אומרים אותו, יש כאלה לא שים לזה לפני ברוך שאמר, וכאן אנשים חצי מגיעים חצי לא, ועדיין לא יתפסו מהשינה, זה נץ בדרך כלל. אחרי התפילה אנחנו אומרים את זה בדרך כלל. שופט כל הארץ ואותה במשפט יעמיד נח חיים וחסד להמנית עצמית עולת הבוקר אשר, אתם עושים את זה כמו שנרדמים אשר לעולת התמיד מה זה עולת הבוקר אשר לעולת התמיד? עולת הבוקר זה שהקדוש ברוך הוא נותן לך מעלה אותך ונותן לך בוקר, מאיר לך אבל אל תשכח שאותו מלכות שאתה מקבל בבוקר, הכוונה בבחינת גדלות המוחין, זו אותה עולת התמיד. תמשיך את זה תמיד, גם שיהיה לך נפילות וירידות. עולת הבוקר, קיבלת השראה! קח את זה לתמיד, אני שמח תמיד. שר לעולת התמיד. זכה כולנו ברכה והצלחה. יהיה שפע רוחני וגשמי בכל מכל כל. תפלל עם כל הלב בעזרת השם אלול וראש שנה, ללמוד הרבה תורה, הרבה פרקי משנה, הרבה דפי גמרא, הרבה הלכות, הרבה לאסוף הרבה תורה. וגם אם יהיו ניסיונות, נמליך את המלך בסייעתא דשמיא ונזכה לזעוק בקדושה ותורה המלך הקדוש, אתה בחרתנו מכל העמים, ובסייעתא דשמיא בעזר השם יתברך. אחר כך בתפילת הנעילה נשמע כל מנשמיא שאומר, לך אכול בשמחה לחמך, ושתה בטוב יניך, כי כבר רצה אלוקים את מעשיך, ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. אביך אני אמרי שאומר, צעק הקדוש ברוך הוא את ישראל, וכך ירפא לנו את מה שנאמר. אי חפץ למען צדקי כתורה וידעים, ידע להתקדע שמר הבא. אמן. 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 אמן.